זה. אהלן חבר'ה, אנחנו כאן בוויו עם מלא מלא חברים. לא לקחו לי. אז ככה, רציתי לשתף אתכם בעצם למה אפשר להגיע בחיים, רק אם בוחרים, בלי ניסיון, בלי כל מיני שטויות בראש, אין לי זמן, אין לי כסף, בלה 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 בלה. הכל תמוצים. שורה תחתונה, אין מחיר לחופש. אז אני החלטתי פשוט להתחייב לחופש שלי. זה אומר שאני לא רוצה לדאוג בגלל כסף יותר בחיים. יהיו לי דאגות אחרות, לא כסף. אז אני התחייבתי לעצמי כדי לחיות בחופש פיננסי כל החיים שלי, לא משנה מה, אני אלחם לא משנה כמה עד שאני אשיג את החופש הזה, והיום אני מתחייבת באופן רשמי להשאיר את החופש הזה לנצח ולהוריש אותו לדורות ודורות קדימה. אז אני מעניקה לעצמי את הבת החופש שלי. ואני מזמינה אתכם להשיג לעצמכם את טבעת החופש, כי לחופש אין מחיר.